היהודי שעבר מה שעבר, אבל אלה הם החיים. חשבתי לי איך עושים מעבר כזה, מיד הזכרתי את המעבר מערב יום הזיכרון, ערב יום העצמאות, וחשבתי לי, רגע, אם זה נעשה, אנחנו לא עושים את הקשר הזה, הוא קיים, זה יותר קשור להקמתה של המדינה, כי רק נלך בדרך הזו שנדע להניח לעבר הקשה, זו הייתה הכוונה, להיכנס לשגרת החיים, וגם פה ודאי ההשוואה הזו הביאה אותי די בקלות לעשות את המעבר הזה. הנכדים שלנו פוצחים בשירה מעת לעת, לנו היא נעימה, אבל מסתבר שגם לשומעים היא נעימה, הם נותנים לה ביטוי כפי שהם נותנים לה. אבל חשבתי, מאחר אנחנו מדברים על הלדינו, והלדינו אצלי היא אני. אצלי מהמפגשים שלי איתה לאורך החיים, מהמגע שלי, מהקרבה, מהנוסטלגיה שהיא בתוך תוכי קיימת, היא הונחלה לי מבית אבא ובית אמא, אנחנו כמספר דורות בארץ הזו, אנחנו ירושלמים במקור, בבנותינו בהמשך הזמן עקרנו לאזור המרכז, אבל אלה היו הימים. ולפני שינימו לנו המזמרים שלנו, אני רוצה להעביר קצת מאותן תחושות וזמנים שאותם חווינו, ואני מדבר על ימי הילדות שלי, והם היו לפני הרבה שנים. וכך אני כותב, ערב טוב, אורחים נכבדים, ברוכים אוהבי הלדינו ותרבותה. ראשית, אני מבקש להוקיר את הגברת סטרנפלד פררה וחבריה המתנדבות, המדהימות על פעילותם החשובה לשימור תרבות הלדינו בישראל. בשיחה עם רבקה, שבה היינו נוכחים בני שבט לברון, החלפנו דעות, במה אפשר לתרום על מנת להיות שותפים לשימור תרבותה ושפת תרבותה, דרכיה ושפת הלדינו, כיצד ואיך ומה עושים על מנת לקרב ליד זה צעירים ובני נוער. בשיחה זו עלה הרעיון כי נכדינו, שלי ושל איילה רעייתי שתהיה, נציע ונשכנע את נכדינו שכולם צמחו על ברכי הזמר העברי בקולם ערב, ומנעימים גם בשירת הלדינו ובשאר עיסוקיהם, חולק הופעות ייצוגיות בארץ וזמרתם האהודה ומהנה אצל קהל שומעיהם. זו הזדמנות עבורי, לפני שחבורת זמרי צעירי לברון ינעימו, לנסות להעביר מקצת מירושלים של... טל, אחד מארבעת נכדיי שעומדים על הבמה, אני וטל ליטול את ההנחיה של חבורת זמרי לברון גבעתי. תודה רבה. יחידתי שלי בעולמי, כי ימי הם עמל
פונים, דלתך זו המסוגרת, לי פתחי נערתי, כבר קבעו אורות הכרת, ורק אני פה לבדי. עולה. טוב, ערב טוב לכולם. אנחנו מאוד מאוד מתרגשים ושמחים להיות פה איתכם. אנחנו הרכב שנקרא צעירי עברון. אנחנו בעצם הרכב משפחתי. אני טל, זו בת דודה שלי אורטל, זו אחותי הקטנה ליאור וזה בן דוד שלי איתי. אמרו לי להגיד כמה מילים ואני אגיד את זה בצורה הכי אמיתית והכי פתוחה, סתם בשביל לשתף. אנחנו בעצם מגיעים ממשפחה של משפחת לדינו. מאז גיל קטן מאוד תמיד היינו שרים את השירים יחד עם המסורת, וזה לא דבר שנכפה עלינו, זה בא... זאת אומרת, לתוך זה נולדנו וזה מה שלמדנו ואהבנו ונהנינו, ואנחנו מיישמים את המסורת הזאת בכל שבוע בקידוש המשפחתי ובחגים. וכשעלתה ההזדמנות, זאת אומרת, תמיד שמענו על המפגשים שלכם, ושמענו על האירועים שאתם עושים דרך סבא וסבתא שלנו, וכשעלתה ההזדמנות וסבתא אמרה, לצערנו לא פה היום, אבל סבתא דיברה על הערבים, אז דודה שלנו ואמא של איתה, יפעת, שהיא הפרויקטורית במשפחה, אמרה, בוא נעשה עם זה משהו, בוא נופיע. זה מגיע מהמקום שסבא וסבתא אמרו חבל שלא יהיה המשך, או שכן יהיה המשך, או שפחות יהיה. אז היה לנו חשוב לבוא ולהגיד, יש המשך, ולא כי אנחנו מרגישים צורך לרצות, וזאת הדרך הכי טובה בעצם להעביר משהו, להעביר מורשת הלאה, זה להכניס את הצעירים פנימה ולתת להם לאהוב את זה בעצמם, וזה בדיוק מה שאנחנו, ובגלל זה אנחנו מופיעים פה איתכם הערב, ומסמכים ומתרגשים מאוד. ועכשיו אני אשמח להציג את אורטל ואחותי שרצו את השיר התרגעות, הקפלה של השיר. בבקשה. אם יש אי שם רחוק, דבק קטן שקט, ולא זוז טרח של ועל ידה שקט. אם יש אי שם רחוק ולא אלפי פרסה, סבתא לנכדתה תשיר שיר עשה, כי אז אעוף לשם באחד הערבים, ושוב נמנה יחדיו מספר הכוכבים. נני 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 ננה, מספר הכוכבים. זה ביצוע מאוד יפה, תאמי. תודה. כשהתחלנו להתכונן לאירוע וחשבנו איזה שירים לבצע, אז עלו כמה אופציות, והשיר הבא שנבצע, מקווים שתאהבו אותו, שיר שאני בטוח שכולם מכירים, והפעם הוא לא יהיה בשפה העברית, הדיוק קהילה. Cuando te vayas
Adiós querida, no quiero la vida, me la amargates tú. Busca otro ardor, acaba otras puertas, espera otro algo que para mí sus vueltas, espera otro algo que para mí sus vueltas. Adiós, adiós querida, No quiero la vida, para amargates tú. Adiós, adiós querida, no quiero la vida, para amargates tú. טוב, אחרי שעשינו כמה שירים רגועים, שתי הקפלות ושיר רגועים בדימוי גיטרה, הכנו עוד משהו, טיפה יותר אנרגטי. אני מקווה שתהנו ותאהבו, ואתם מוזמנים להצטרף אלינו במחיאות כפיים ולשיר. עד הבוקר, עד הבוקר, אין בעיה. עד הבוקר של מחר. לא, העיקר זה טוב. המבהיר וקודש לכל חלקותינו למחול. בכספנו ירבה כחול, ככוכבים בלילה. לכבודכם תת לבבי, אליהו הנביא. לכבודכם תת לבבי, אליהו הנביא. יפנק אצל גומר, קלה אליי גומר. יום אשר אמר שאומר, אתה בוקר וגם לילה. לכבודכם דת לבבי, אליהו הנביא. לכבודכם דת לבבי, אליהו הנביא. שחרחורת יקראוני, צח חייו אורי, ומילת שמש קיץ, רעלי שחורי, שחרחורת יף יפית כל כך, בעינייך אשמורת ליבי כולו שלך. בעינייך אשמורת ליבי כולו שלך. abre tu puerta cerrada, En tu balcón luz no hay. el amor aquí te vela. Partimos rosa, partimos de aquí. Lo demandé tu hermosura, como te la dio el Dios. La hermosura tuya es pura, La merezco solo yo.
עושה hospital de la hermana, opera, osesa. Grande fue el encanto, on llevaba la pizarra, שתו שקיתי יד מדי יומיים אליי עין שתו שקיתי יד מדי יומיים אליי עין שירתו בקנקנים, אליו אשא עיניים, בהתמלאות קנקני, אשתחווה באפיים, בהתמלאות קנקני, אשתחווה באפיים, שתו שקיתי יד מדי יומיים אליי עין Nay, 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 nay.